בואו איתי להכין ברד. כל מה שצריך זה מיץ וקרח. נסגור את הבלנדר. ונוסיף כאן. אוקיי, עכשיו נתחיל לערבל. שלום אותה. אם אני חושב איזה כזה. הבנתי. נתחיל לערבל את הברד. לסתור אוזניים חסר בפנים מים. עכשיו בוא נוסיף מים. אוי לא. ועכשיו נעמיד זהו, הברד מוכן. עכשיו נשים אותו בתוך כוס. אוי רגע, לא שמתי את זה ככה. טוב, אם הוא שמתי לב, הכנו את הברד רק בדקה. טוב, נראה לכם איזה מושלם אחר כך. טוב, עכשיו ניקח איזה כוס, בקבוק, אני בחרתי בבקבוק, ונשפוך את הברד, אבל אך ורק מעל הכיור. כי אם משפכים מעל הכיור, זה נראה כמו קי. טוב, עכשיו כל בגלגן, נעשה עונה. טוב, הנה הברד. כמו הברד, תסתכלו על זה, עכשיו נפתח ונטעם. טעים. סתם זה לא טעים, פשוט לקחתי משהו שאני בכלל לא אוהבת. סתם, זה כיף לשתות את זה. בקיצור, ברד בדקה, אל תראו את החצי השני. אמרת שראיתם, ביי.